שלום לכם. השבת נקרא בעזרת השם פרשת מקץ. אחת הפרשיות הכי מרתקות בתורה. אילו תהפוכות אנחנו רואים בפרשה הזאת. סיימנו פרשת וישב שיוסף נמצא בבור, נמצא בכלא. פותחים את מקץ. פרעה חולם חלומות. 7 פרות בריאות עולות ביאור, ואחרי כן 7 פרות רעות, רזות, והן אוכלות את הבריאות ונשארות רזות. אותו דבר עם השיבולים, והוא אומר איזה מין חלום זה, ובאים החרטומים, ומנסים לפתור לו את הבעיה. תראה, אולי יחשב הבנות והם ימותו, והוא לא אוהב את התשובות שלהם. עד שאחד נזכר, אותו שר המשקים אומר, תראה, כשהייתי בבור, היה שם איזה נער עברי שידע לפתור את החלומות. ומה שהוא פתר לי ולשר האופים, זה מה שקרה. אומר פרעה, תביאו אותו. איזה תהפוכה. יוסף מבירה עמיקתא לאיגרא רמא, מגיע לפני המלך. ואז הוא אומר לו, תשמע, הפתרון שלך הוא כזה. הולכים להיות 7 שנות צבא, ואחרי זה שנות רעב. ויהיה כל כך רעב שלא ירגישו שהיה צבא. ופרעה אומר, וואלה, זה הפתרון. מאיפה אתה פרעה יודע מה הפתרון? מאיפה אתה יודע מה נכון, מה לא נכון? מסתבר, אומרים חז"ל, שפרעה גם חלם את הפתרון, רק הוא שכח אותו. לכן כשהחרטומים אמרו לו כל מיני פתרונות, הוא לא אהב את זה. כששמע את הפתרון של יוסף אמר, אני נזכר עכשיו, זה הפתרון. אני חושב שרוח אלוקים בך. אתה תהיה המלך, אתה תהיה משנה למלך. הוא מינה אותו כמשנה למלך. ויוסף פיקד פה על כל העניין של לאסוף את האוכל בשנות השבע. ואז התחילו שנות הרעב. יוסף כעת בן 39, הוא נמכר בן 17. כשעמד לפני פרעה היה בן 30. 7 שנות צבא, 2 רעב, עכשיו בן 39. 22 שנה הוא לא ראה את אחיו. ואז הוא יודע שהם יגיעו לקנות אוכל. באמת הם הגיעו. הוא מזהה אותם, הם לא מזהים אותו. אומר רש"י, לא מזהים אותו, כי שירו אותו בלי חתימת זקן, ועכשיו יש לו זקן. חוץ מזה, הוא יהיה משנה למלך. יוסף צריך להיות עבד באחד השווקים. לא דמיינו שהוא יהיה משנה למלך. הוא מזהה אותם, הוא גם לא מדבר איתם. דרך הבן שלו, המליץ בנותם, מנשה כאילו מתרגם, כביכול הוא לא מבין את השפה שלהם. ואז הם מספרים לו, על המרגלים אתם, דבר איתם קשות, זה לא נכון, שהם 10 אחים אנחנו, וכו' וכו'. אומר, אם אני רוצה לראות עכשיו, אם כנים דבריכם, תביאו את בנימין, והוא יודע שלא יביאו את בנימין. יש לנו פה כמה שאלות על יוסף. יוסף, אתה מלך, אתה כל כך אוהב את אבא שלך, למה אתה לא שולח לו מכתב, אבא אני חי? למה אתה לא לוקח כמה עגלות וכרכרות? תגיד, אבא, אני פה, מה שלומך? למה הוא לא עושה את זה? דבר שני, למה הוא מדבר איתם קשות? למה הוא אומר, תביאו את בנימין? הוא יודע כמה יעקב קשור לבנימין, לבני רחל. הוא לא ייתן להם, אז למה הוא עושה לו את זה? יש לנו פה שאלות, כמה שאלות קשות. יוסף זוכר דבר אחד. אני נמצא באמצע משימה. בתחילת פרשת וישב למדנו שאבא שלו שולח אותו, לך תביא את שלום אחיך. מה הכוונה? מהדרישת שלום? לא מסתבר. יעקב ידע שיש מתח בין האחים. האחים שונאים את יוסף בגלל חלומותיו, הוא מוצא דיבתם רעה אל אביהם, מספר עליהם כל מיני דברים, יש סיפורים מבני השפחות, יש מתחים בין האחים. יוסף לפי התכונות שלך, אומר יעקב, אתה היחידי שמסוגל לאחד את כולם. לך תביא את שלום אחיך, תארגן שלום בין כולם. כשהוא ניסה לעשות את זה, בחרו אותו לעבד מצרים. עכשיו הוא מלך. הוא אומר, אני חייב לתקן להם את החטא שלהם. איך אני אדע אם עדיין יש מתיחות ביניהם? הוא אומר, תיתנו לי אחד שיהיה בכלא עד שיבוא בנימין. שימו לב, הם לא נותנים אף אחד. יוסף לוקח את שמעון. הם לא מסרו אף אחד, הוא אומר, יפה. הוא לוקח את שמעון כדי להפריד אותו מלוי, הוא לוקח את שמעון כי הוא אמר, הנה בעלה החלומות על הזה. על כל פנים, תביאו לי את בנימין. אז למה לקחת את שמעון? הוא אומר, אני לא יודע אם יביאו לי את בנימין או לא. אולי יביאו את אחד מישהו מהשכנים,
ספרו לו את סיפור המשפחה, ויגיד זה בנימין. אני לא אזהה אותו כמו שהם לא זיהו אותי. איך אני אהיה בטוח שזה בנימין? כשהם הורידו את בנימין, הוא לקח אותו הצידה והוציא את שמעון, אמר לו מי זה? אמר לו בנימין, זה אחי. עכשיו הוא רגוע שזה בנימין. אחרת, הוא יגיד לו אני לא יודע מי זה. יוסף, למה הוא מתעקש להביא את בנימין? מה קרה? יוסף רוצה לבדוק אם הם עדיין שונאים את בני רחל או שאוהבים את כולם. האם הם תקנו את המידה הזאת או לא? לכן הוא מתעקש על בנימין. לכן בסוף הפרשה הוא שם לבנימין, באמתחת בנימין את הגביע. הגביע. ואז הוא אומר למשרת, לך תבדוק, הם גנבו לי את הגביע. והוא אומר להם, גנבתם את הגביע? מה פתאום, חס ושלום. בואו נבדוק. מוצאים את הגביע באמתחת בנימין. איך הם יגיבו? גנב בן גנבת, אמא שלך גנבה את הטרפים, אתה גונב את הגביע, או שיהיו מאוחדים. כשהוא ראה שיהודה מוכן למסור את נפשו במקום בנימין, אני עבד במקומו, אמר יוסף, עכשיו אני בטוח שהם תקנו את הכל. עכשיו הבאתי את שלום החיים. עכשיו אני גמרתי את המשימה. זאת גם הסיבה שהוא לא הלך ושלח מכתב, או לא הלך לבקר את אבא שלו. כי אם הייתי עושה את זה, אז אבא היה שמח שיוסף חי, אבל הוא היה יודע שיש לו 10 ילדים שקרנים בבית. היו בורחים מבושה. לא הייתי מביא את שלום החיים. אני באמצע משימה. לעתים המשימה לוקחת שבוע, לעתים חודש, כן, ולעתים 22 שנה. 22 שנה עד שהמשימה הושלמה. עכשיו הבאתי את שלום החיים. אפשר לספר להם שאני יוסף בפרשה הבאה וכן הלאה. בגלל זה הוא נקרא יוסף הצדיק. אם נשים לב, הוא היחידי מכל האחים, חוץ מהאבות, שהתורה השתמשה בביטוי הנני. איך אומר לו יעקב, לפני שהוא שולח אותו לראות את שלום אחיו, הוא אומר לו, ויאמר ישראל אל יוסף, הלא אחיך רואים בשכם לך ושלחך עליהם, ויאמר לו, הנני. ביטוי של האבות, לא של השבטים. לכן הוא יוסף הצדיק, כי הוא שילם מחיר אישי בשביל להביא את שלום אחיו. יהי רצון שנדע להפנים את המידה הזאת של יוסף, להמשיך להיות באהבה ואחווה, שלום ורעות, ולא שיצטרכו לבחון אותנו במבחנים כאלו או אחרים. שבת שלום ומבורך.